ברוכים הבאים לכנס אילת, אילות החמישי. אני שמח להיות כאן, זו הפעם השלישית בתפקידי כשר האנרגיה והמים, לפתוח את הכנס הזה. עם משאבי טבע מצומצמים ואתגרים גיאופוליטיים מתמשכים, המשך הצלחתה של מדינת ישראל תלוי, ואני אומר זאת שוב, רובו ככולו, במשאב האנושי המצוי בה. שיטת המעגלי של מנואל אומרת שאנחנו נמקד תשומת לב בנושאים בהם יש לאזור יתרון. אנו גאים בעובדה שהכנסים הקודמים שערכנו פה דחפו פעילות הן במישור הלאומי והן במישור המקומי.